טוב, אז אני מקליט עכשיו את התרגול 10 שאני צריך להפסיק אותו בשבוע שעבר. אה, גם אני מציע לזה שעכשיו זה יוצא שאין פה אף אחד, זה רק מדבר לעצמי, אבל שתצליחו להבין אותי. אני אציין שגם ערכתי אותו קצת, בהתאם לפידבק שקיבלתי מהאנשים פעם קודמת, אני מקווה שעכשיו זה יהיה קצת יותר מובן. זה גם מאוד דחוס, כמו רוב התרגולים שיש לנו פה, אז רק נגיעות. אז מה דיברנו פעם קודמת? מה שעכשיו התרגול הזה מתעסק בעצם, זה איך אנחנו יכולים להשתמש עכשיו במודלי דיפוזיה המאוד גדולים שיש לנו, ולהשתמש בהם as is, כאילו יש לנו הרבה מאוד פרמטרים, ואנחנו לא רוצים לעשות להם אימון מחדש, כמו ש-as is, אנחנו כן רוצים להשתמש אותם לצרכים שלנו, אבל זה קצת קשה. אז בשביל הדברים האלה התאימו בעצם כמה דרכים בעצם לשלוט על מודלים שהם כבר קפואים, כדי למשימות שונות שאנחנו רוצים. דיברנו על, שאנחנו נראה שזה בעצם משתמש בלורה, קונטרולנט, אדפטרס, אינברז'נס ויכולות של עריכה. ובסופו של דבר אנחנו נסיים ונראה באמת את הלנדסקייפ של המודלים שקיימים כיום, והכיוונים שהולכים עליהם. אז בואו נתחיל. אז ראיתם את זה בתרגולים הקודמים בעצם, שיש כבר מבנה כזה של מודל קפוא. בנפרד זה בערך מה שאתם מכירים עד עכשיו, יש פרומפט שנכנס, יש חלק אחד של טקסט אנקודר, שזה קליפ או T5 או שילוב של שניהם ביחד, ואתה נפל מבנה כזה מיוחד של on unit או DIT, denoiser, cross attention, מכניסים לפה noise, עושים את זה denoising steps, שבסופו של דבר מגיע לשולתם ועושים לזה, יש גם איזה AVAE decoder כזה, שיכול להציל לכם החזרה את הפלט שיש לכם, חזרה למרחב של התמונות שיש לנו. שוב, זה מודל שמאמנים אותו text to image, ובדרך כלל מאוד מאוד גדול, כמו שרואים פה, זמנים את זה פעם אחת, עולה מיליוני דולרים, ועכשיו אנחנו בעצם נקפיא אותו, כדי אנחנו לא נרצה לגעת במשקולות האלה, כי זה קשה, בנדר, וזה גם יקר. במקום זה אנחנו רוצים לעשות דברים אחרים. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות בדרך כלל למודלים כאלה? אנחנו רוצים לעשות איזשהו פיין-טיונינג של משימות שונות. למשל, אם אנחנו רוצים פה לבקש עכשיו, תצייר לנו דברים בסגנון הזה של פוקימון, או תמשיך לצייר את אותה דמות שבפוקוס עליה. או אם אתה עכשיו יש לך איזשהו דמות הזאת, אני רוצה עכשיו תייצר לי דמויות של כולם בפוזיציה הזאת. עכשיו, המודל הקפוא as is אנחנו לא יכולים, אנחנו רוצים לעשות את ה-fine-tuning שיש לנו. הדרך הנאיבית שיש לנו לעשות את הדבר הזה, זה בעצם פשוט לאמן מההתחלה, את המודל, לעשות כמה תמונות ולריץ על ה-fine-tuning כמו שאנחנו מכירים, טרנספר לימים כזה. בעיה שצריך לעשות עכשיו העתק של המודל הזה לכל משימה, כמו שאמרנו זה מודלים גדולים וכבדים, ולא כולם יכולים לעשות את זה. מודלים, כמו שאמרנו, מאוד עצומים, קל להם מאוד לעשות אוברפיטינג, בדרך כלל אנחנו נותנים להתאמן פה, זה רק מספר קטן של תמונות, מודל כזה בכיף יכול לזכור אותם. יש בעיה אחרת שקוראים לה גם, זה דבר הזה בנגיעה, שנקרא קטסטרופיק פורגטינג, שמודלים האלה כשאתה נותן להם להתאמן על קצת מאוד מידע, הם נוטים לשכוח דברים אחרים שהם למדו באינטרנט. דוגמה טובה שראיתי לזה, אנלוגיה טובה, שאם אני עכשיו מבקש ממנו, נותן לו כמה תמונות של הכלב שלי, ואני רוצה עכשיו לצייר את הכלב שלי בכל מיני סיטואציות שונות. אז מודל כנראה נצליח לעשות את זה, והבעיה שהוא כבר, מבחינתו הייצוג של כלב, הדבר של כלב שלמד לעשות, שהוא מאוד גנרי, הוא בעצם יקרוס למצב הזה שהוא ישכח בעצם מה זה כלב כללי, והוא פשוט יעשה רק את הכלב שלי. זה עכשיו מה שיקרה אצלו. בעיה נוספת יש בדברים האלה, עם הסגנונות שיש לנו פה, כמה סוגים שאתה, בצורה הנאיבית הזאת, אתה לא יכול לחבר ביחד, אתה לא יכול עכשיו לעשות למודל, גם תעשה לי את הסטייל הזה, וגם תעשה לי את התמונה הזאת, כאילו אם אתה מאמן אותם כל אחד בנפרד, אתה לא יכול פשוט לחבר את שניהם ביחד, זה לא עובד ככה. אז התיקון, כמו שאמרנו, באמת לקחת את המודל שיש לנו, להקפיא אותו, במודלים מאוד גדולים, את ה-W, מה שנקרא המשקולות שלהם, ואנחנו מאמנים בצד איזשהו דלטה. ורק הנה, עוד קצת איזשהו ספוילר להמשך, אז סתם דוגמה, אם אנחנו משתמשים עכשיו במקרה של לורה, אז כמו שראיתם פעם קודמת, יש את המודלים של סטייבל דיפיוז'ן, אז צ'ק פוינט אחד שלו, זה באמת 4 ג'יגה-בייט, מאוד גדול, לעומת השיטה הבאה שנציג, שקוראים לה לורה, זה יכול להגיע רק ל3 מגה-בייט, בשביל לעשות את ה-fine-tuning הזה הקטן שאנחנו רוצים, שזה כמה סדרי גודל, שזה פי 1000 יותר קטן. אז כמו שאמרנו, עכשיו נתחיל לדבר על השיטה הראשונה הזאת, שקוראים לה לורה, שזה עומד low rank adaptation, זו שיטה מאוד פופולרית ונפוצה שמשתמשים בה עד היום, גם לוקח אותו, כמו שאמרתי מקודם, לוקחים
זה הפאף הרגיל של הפול פיינטיונינג כמו שאנחנו רוצים לעשות, יש לנו איזושהי X, משקולת W, ועכשיו במקרה הרגיל של פיינטיונינג, אז כל ה-W מתאמן, נקבל לנו איזושהי H, ש-W שלנו זה איזושהי מטריצה של DLV. אז הרעיון פה באמת, כמו שאמרנו, נקפיא את זה, נחבר לו בצד איזשהו דלטה כזה, ואז נחזיר אותו אחורה, ורק הדלטה הזה מתאמן. עכשיו, מה עשיתי בזה חיברתי פה? לא עשיתי שום דבר, כאילו, אני עדיין חיברתי פה איזה מטריצה שהיא DLD, D בריבוע מספרים, זה אותו גודל כמו W שיש לנו כאן, לא שינינו שום דבר. אז פה בא הרעיון בעצם של המחבר מאמר שהמציאו את השיטה הזאת של אור, אז החבר'ה ממייקרוסופט, הוא בעצם, העדכונים האלה שאנחנו רוצים לעשות, ללמוד, לצייר איזשהו סגנון או משהו כזה, זה בעצם הם קטנים, נמצאים במרחב קטן. אפשר להמשיל את זה לשטרלה, נגיד איזשהו צייר שהשקיע שנים, למד איך לצייר, לעשות דמות אנושית, כל מה שהוא יוצר פה העולם, ופשוט להגיד לו עכשיו, כדי ללמוד לצייר איזשהו סגנון קטן של פוקימון, אז זה יותר קל לו מאשר עכשיו, לא יודע, מישהו חדש, שיבוא ופשוט יתחיל ללמוד. אז זה בעצם הרעיון, כי זה קצת מידע, הוא צריך קצת דוגמאות, קצת רעיונות איך ללמוד לעשות את זה, הוא צריך עכשיו הרבה אימון. זה מאוד בנפנופי ידיים, כמו שאומרו, זה פשוט צריך כמה כיוונים במרחב, כאילו, כדי לשמור את זה. הרעיון הוא פה בעצם שהמטריצה הזאת היא W, זה שאמרתי, הדלטה, זה לא צריך באמת להשתמש במטריצה פול ריין כזה, שיש לנו מטריצה עם איזושהי דרגה נמוכה יותר. להזכיר לכם דרגה נמוכה, זה אומר שאפשר לפרק את המטריצה הזאת כפל, לשתי מטריצות כאלה קטנות של B ו-A, שזה מטריצה עם D שורות ו-R עמודות, לתוך העניין גם מטריצה עם R שורות ו-D עמודות, שהרעיון הכללי, מה שמנחה אותם פה, זה גם הרעיון הזה שבעצם אפשר לפרק את זה, ואם במקום עכשיו, לתן דוגמה, מטריצה של W שיש לה 1024 מספרים, אז מספיק שאני לוקח איזושהי, אני מחליט על דרגה של R שהוא 8, אז D בריבוע במקום 1.5 מיליון, אני יכול לייצג את זה עכשיו עם ה-B ו-A, זה רק 16,000 פרמטרים, שזה פי 64 יותר קטן, רק דוגמה אחת בעצם, והם מקודדים את הרעיון או את הכיווניות הזו שאנחנו רוצים, את הסגנון החדש הזה. ובסוף מה שעושים בפועל זה הדבר הזה, ספר מאוד קלה הזאת, שלוקחים את ה-W הכפול שיש לנו המקורי של X, שוב, אמרתי W זה שכבה כלשהי, עכשיו שאני מדבר במודל, אפשר לעשות את זה, להדביק את זה לכל שכבה אחרת במודל, אני מדבר ספציפית על איזה שכבות הם דיברו בהתחלה, ואני עושה, בסוף, מחבר אליו את ה-B ו-A האלה, שאני עכשיו יצרתי אותם, מכפיל אותם ב-X באותה צורה, רק אני עושה להם עכשיו סקיילינג לפי אלפא, שזה היפ הפרמטר שאני בוחר, ואני מחלק את זה ב-R, שזה R זה בעצם, כמו שאמרתי, זה הרנק שלנו פה, שהוא בעצם סוג של מנגנון נרמול. כי להזכירכם עכשיו, הרנק שלנו, ככל שאני מגדיל את הרנק, אז אני בעצם מגדיל את מספר הפרמטרים, אז כאילו, אני אפשר להגיד שאני סוג של מגדיל את המשקל, אפשר להגיד שזה, בצורה שאני לא הייתי רוצה. בגלל זה כשאני מחלק את זה בחזרה ב-R, אז אני בעצם יכול להשוות רנקים שונים, כאילו אני עושה פעם שינוי מדרגה של רנק 4, דרגה של 8, אז עצם העובדה שב-8 יש יותר פרמטרים, הוא לא נכנס לפה לחישוב. גם כבד קטן זה פרמטר שיש גם צורות אחרות שאמרו, אולי אפשר לחלק את זה בשורש, לא נכנס בזה, רק תכירו, זה השימוש שעושים בזה, שההתחול הראשוני שעושים בהתחלה, אתה אומר A, איזשהו מספר רנדומלי, B הוא 0, ואז זה שבזמן 0, כשאתה מתחיל לעשות את הפיינטיון הזה, אתה מקבל ישר את הפלט של המודל הכפול שלך, אתה לא הרסת אותו באיזושהי צורה, ומשם אתה ממשיך. ושוב, אני אמרתי בנפנופי ידיים, עם ה-R וזה, למה זה מתאים? שוב, זה ההנחה שלהם, פשוט ראו שזה גם אמפירית עובד, שהשינויים נמצאים במרחב מימד נמוך, והם ראו את זה גם בניסוי של GPT-3 למשל, כשהם הספיק להם רנק של 1/2 במימד של 12,000, כדי להגיע לעשות את הפיינטיונינג שנתן להם תוצאות זהות כמעט לחלוטין, פשוט לעשות אימון מחדש, של כמו שאמרתי, כל התהליך הארוך הזה. זה דרך מאוד נוחה ויפה להשתמש בזה. וזה באמת, כאילו, שוב, חוזר על העיקרון, אז באמת עכשיו אפשר לעשות את זה פשוט פלאג אנד פליי כזה, פשוט להחליף את זה, שיטה 0 המקורי שיש לי, שוב, הראיתי בסטייבל דיפיוז'ן זה 4 ג'יגה, פעם אחת אני יכול לחבר לו A ו-B שאימנתי בשביל לעשות סגנון של פוקימון, פעם אחרת אני יכול לאמן את זה כדי לצייר את הדמות של האביר הזה, או אפילו סגנון של פיקסל ארט כזה. אני פשוט יכול לחבר אותם, רואים עם אלפא ו-R, אני יכול לעשות את זה גם סטאקינג, כאילו, והמודל בעצם יכול לדעת עכשיו כשאני נותן לו את ה-instructions, אז הוא יכול להבין על מה אני מדבר ולהמשיך את זה. אז יש אופציה אחת שבאמת כמו שאומרים, לקפל את זה ביחד, כאילו
אלפא, R ו-A למטריצה WF, פשוט הדבר הזה, כל הדבר הזה להגדיר כמטריצה אחת, ואז בזמן אינפרנס, אז זה יוצא בסוף יוצא שאני מכפיל עכשיו את X במטריצה W tag הזה, שזה הדבר החדש. מבחינת חישובים וזמן ריצה, לא שיניתי שום דבר. ויש לי אפשרות אחרת גם עכשיו להגיד, אוקיי, אני לא אעשה את זה, אני פשוט יכול להחליף אותם כל פעם, לא לקפל, פשוט להחליף את זה כל פעם, ואז מקבל את האפקט הזה שאני רוצה, כי לקחת את הדברים האלה, פשוט בצד לחבר עוד פעם לעשות את החישוב הזה, לעשות עוד קצת אינפרנס כזה. היינו אח כזה, אפשר גם את הדברים האלה שאני מחליף, לקפל אותם חזרה פנימה. זה גם מה שנקרא, כשיש לך בהאגינג פייס, כשאתה רוצה להפעיל איזה לא ראשונה, זה פשוט לקחת מישהו שכבר אימן את זה, ולהדביק את זה למודל שלך. וזה הסטייל שאתה רוצה, או הפיינטינג שאתה רוצה. ועכשיו, איפה זה יושב באמת, איפה זה מתחבר? אז החבר של המאמר המקורי, הם בדקו את זה בהתחלה, אמרו, אפשר להכניס את זה לשכבות הטנשן, ספציפית על המטריצות של הפרוג'קשן של ה-W query ו-value, שנמצאים במנגנון הזה של ה-cross attention שיש לנו, אחרי שנגיד בתוך ה-denoiser block, יש לנו self attention, cross attention, יש לנו את ה-MLP גם בהמשך, אז הם אמרו שפה זה מתאים, זה עבד להם יפה, ודאי יותר מאוחרת, רק ב-25, הוא בדק ואמר, וואלה, האמת היא גם ב-MLP, אם אני אוכף את זה שם, זה גם איתני, בעצם זה עובד, וזה גם אפילו נותן לי את התוצאה הכי טובה שיש לי. בקיצור, אני מניח שגם אפשר לשים את זה גם עוד מטריצות, עוד דברים, נגיד, קונבולוציות וכו', בסיק לא יודע, לא בדקתי, לא ראיתי את זה, אבל רק אומר שזה רעיון נחמד שעשו פה בעצם כדי להקטין את החישובים שאתה צריך. עכשיו, מגיעה עבודה אחרת שהראו, שקוראים לה control net, שזה עכשיו דרך אחרת של לעשות כאילו קצת יותר conditioning, מה שנקרא, על המודל שלנו, לגרום לו לעשות מה שאנחנו רוצים, אבל הסוג ה-conditioning הוא שונה ממקודם, במקום לתת לו הוראות של להגיד לו מה אני רוצה, ואני אומר לו ספציפית, עכשיו אני דוחף לו, למשל פה את ה-edge map הזה, של הקני הזה, ואז שהמודל עכשיו יתחיל ממש, אתם רואים פה, הוא יוצר לי את הצבי הזה בכל מיני קונסטלציות, והוא מציית עכשיו ל-edge'ים האלה. כל זה אותו צבי, דברים אחרים. או לצורך העניין, אני יכול לתת לו פה איזשהו שלד, זה ממש מפה של שלד של בן אדם, ועכשיו כל הדמויות שהוא ייצר לי, זה יהיה בעצם אותו בן אדם בפוזיציות אחרות. פה זה נגיד אני נותן לו בלי פרומפט, אז הוא יוצר את אלה, או אם אני נותן לו פרומפטים אחרים, יוצר בית לינקון, רואים כולם שומרים על אותה פוזיציה. ומה הרעיון שלהם, איך הם עשו את זה כאן, שזה שונה מלא רע, כאילו, אבל זה גם רעיון של כאילו להקפיא ולהשתמש משהו בצד, הם אומרים, אוקיי, יש לי X שנכנס לאנשול עכשיו איזשהו בלוק, שהוא אומן ברשת שלי, ובסוף יוצא לי איזשהו פלט Y. אז אומרים דבר ראשון, כמו שאמרתי מקודם, להקפיא את החלק הזה, את הבלוק הזה שיש לי, ונחבר עליו עכשיו בצד, נעתיק אותו הצידה, נעשה איזשהו העתק שלו, שהוא אפשר לאמן, ולהעתק הזה אני רוצה עכשיו להעביר לו עכשיו את ה-conditioning שלי. עכשיו, איך אני מעביר את ה-conditioning הזה שלי? אז הם אמרו, נעשה zero convolution, קוראים לזה פה zero convolution layer, זה פשוט קונבולוציות של אחד על אחד, שזה דרך לקחת את ה-condition הזה שלי, בין אם זה התמונה של ה-edge map שמקודם הראיתי, או של המנח של הדמות, ופשוט להעביר את דרך הקונבולוציה, והיא דואגת לסדר את הממדים, שזה אחר כך, אני יכול לחבר את זה ל-X עצמו, כי הרי X הוא באיזשהו ממד מסוים, והוא נכנס לבלוק הזה, אז הוא מסדר שהם יהיו בהתאימו באותם ממדים, ועל הדרך הוא גם לומד איך לסדר את זה בצורה נוחה, שזה באמת מזריק את הדאטה בצורה שהיא משמעותית אליו, זה מגיע להעתק הזה בחזרה, הקופי הזה, שהוא גם מתאמן ביחד איתו, כמו שאמרנו, כמו שאמרתי ביחד, ואז אני מחבר אותם בחזרה, ועכשיו עוד פעם אני לוקח פה עכשיו איזשהו, אני צריך לחבר את זה חזרה, עוד פעם, זירו קונבולוציה, רק כדי שהתוצאה תתאים לי בחזרה, למה שאני רוצה, וזה גם דרך להתאים את הפלט שיש לי מ-trainable copy, גם לראות שאפשר לעשות איזה טיון כזה שהוא יתאים לי בצורה שיש לה משמעות, ושוב, הבחירה הזו של הזירו קונבולוציה זה פשוט כי זה הכי נוח והכי יעיל שהם מצאו שם, יכול להיות שאופציות אחרות, וגם עבודות אחרות עשו אופציות אחרות איך להדביק איך לחבר את הקלט הזה, ובסופו של דבר, זה מה שמקבלים, ה-YC הזה, ועכשיו, מה שאומרים פה, למה קוראים לזה זירו קונב, בשלב 0, בהתחלה, שכבת קונבולוציה יש לו W ו-B פנים, זה השכבה שלו, והם פשוט עושים להם יתחו ל-0, וככה יוצא שבסופו של דבר, כל השרשרת הזאת בשלב הראשון, היא לא באה לידי ביטוי, היא 0, וזה שאני מקבל את הקלט הראשוני של המודל. ועד את זה, אני יכול אחר כך בשרשרת אחורה, בגרדיאנטים, אני לא הרסתי את זה בעצם. הנה פה זה אפשר לראות את החישוב, שזה מראה שנותן בדיוק אחד לאחד את התוצאה.
פה שמעתי בעצם, פה שה-WFS זה לא קשור לאיזשהו גרדיאנט, פשוט ה-WY זה לפי W, זה שווה X. עכשיו באופן קונקרטי, למשל ראיתם בתרגול קודם, Stable Diffusion, שבפנים יש איזשהו חלק כזה, שהוא למבנה של יוניט, כמו שאמרנו, שיש פה בהתחלה חלק אחד של דיקורדר, חלק אחד של אינקורדר כזה, שיש בהם בפנים כל מיני שכבות של cross attentions, זאת אומרת, זה מתרגול 9, אז הוא מקבל בהתחלה את איזשהו ZT שיש לנו, ועוד מחובר עליו גם הפרומפט שאנחנו רוצים, והם ביחד יש כל מיני skip connections ושלבים, לא נכנס זה הרבה, אבל זה בעצם כל אחד זה בלוק. עכשיו הרעיון פה, ספציפית שרצו לעשות, בואו ניקח עכשיו את האנקורדר הזה של היוניט, שהוא עדיין קפוא, והוא כמו שאמרתי מקודם, הוא מחובר לדיקורדר, גם קפוא, וכמו שאמרתי, יש פה, לא מדבר עכשיו, לא מראה איך בדיוק הם מחוברים, כאילו שאתם יודעים איך הוא מחובר פה, וזה השלב, זה הפלואו הרגיל, שעכשיו נכנס פה את ה-ZT, פרומפט, אנקורדר, דיקורדר, ובסוף הוא חוזה איזשהו רעש. עכשיו בואו ניקח את זה, אז לקחנו עכשיו את האנקורדר הזה, העתקנו אותו הצידה, ועכשיו יש לנו את ה-control image שיש לנו, שאנחנו רוצים, עושים לה את ה-zero convolution, מחברים, ו-zero convolution פה, ועכשיו מחברים אותו לדיקורדר בחזרה. אותו דבר, עכשיו, איך בדיוק הם מחברים את זה, זה פרטים טכניים שאני לא נכנס, אבל זה בדיוק הרעיון פה, כמו שראיתם מקודם, הם חיברו את זה חזרה, והם מצאו עכשיו שהדבר הזה, עכשיו שמאמנים רק את האנקורדר ביחד עם ה-zero convolution, יוצא להם, כשנותנים את ה-control image הזה, זה נותן את ה-conditioning שגורם למודל, אחר כך לציית לו ולהקשיב. לדבר הזה, כשהוא מג'נרט תמונות, אז הוא באמת מייצר אותו, כמו שאומרים, הצבי או הצורה הזאת של המנח. זה באמת שיטה אחת, זה קוויית אחד שיש פה, שזה החבר'ה הבאים שבאו לפתור את זה, שנדבר על זה אדפטרס, תשימו לב שבעצם, עכשיו בארכיטקטורה הזאת, יש לכם את ה-ZT והפרומפט, אז יוצא שעכשיו שבכל שלב בעצם, הם צריכים לחבר עליו את הקונבולוציה, כשהם עושים את ה-denoising step הזה שלהם, וזה, עכשיו אומר שבעצם צריכים לחזור לשלב הזה כמה וכמה פעמים, בכל denoising step. זה סתם חישוב מיותר, כי ה-control image היא לא משתנה, זה לא משתנה. נראה את זה בצורה אחרת אולי? כאילו עכשיו פה, שבא המאמר הזה, קוראים לזה T2, Text to Image Adapter, שזה אותו רעיון רק יותר קטן וזול, שאומרים למה אני צריך להעתיק איזה חלקים מהמודל, שהם קפואים והם גדולים, זה לא נוח לי, למה שפשוט אז עכשיו על דרך אחרת להזריק את זה פנימה, את ה-conditioning שלי, וזה מה שעשו, אמרו פשוט בוא ניקח איזשהו סינל קטנצ'יק כזה, פה ספציפית יצא להם 77 מיליון פרמטרים, שמונחים שלהם זה קטנצ'יק, ובמקום מקודם של להעתיק את האנקודר, ואז עליו כל פעם יש ZT והפרומפט, שבכל טיימסטמפ צריך לעשות את זה מחדש, אומרים לא, יש את הרשת הקונבולציונית הזאת, שהיא מייצרת איזשהם פיצ'רים, אני מריץ את זה פעם אחת, מזריק את זה ליוניט שלי, ועכשיו זה חוסך לי, גם בהקשר הזה שאני לא צריך עכשיו לאמן את האנקודר, ואני לא צריך עכשיו לאמן את הדבר הזה בכל טיימסטמפ, ואז זה דרך אחרת פשוט של יותר זולה, של להזריק את הקונדישנינג שלי לרשת הקפואה שיש. זאת אומרת, האנקודר והדיקודר עדיין נשארים קפואים, ושמאמן זה פה. עכשיו, האדפטר הזה פה, עכשיו אני מאמן את זה מחדש בצורה הזאת, שבסוף הפלט שיוצא לי, הוא מציית לקונדישנינג שלי. וכמו שאתם רואים, זה עובד להם דווקא לא רע, ובסוף יכול להגיע למצב כזה שהם ימנעו את זה, וכאילו איזשהו הדודל הזה ויוצר את האבומיניישן כאן, דבר הזה, או אם אתה לוקח עכשיו תמונה של מכונית עם הפלט של הצבעים, אני אומר לו, מכונית עם flying wings, זה באמת, הוא מצליח, הוא מייצר את זה. עבודה אחרת שיש, היא גם מגניבה, שזה קוראים לזה, image to prompt adapter, שהם אומרים עכשיו בעצם, בוא נתייחס לתמונה עצמה, עכשיו, כן, condition, כאילו נותן לה, מודל בהתחלה נותן לו prompt, בוא נתייחס ל-condition לתמונה כתור prompt, כאילו כי המודל בהתחלה, אני מכניס איזשהו prompt, זה מה שהם עושים, זה מה שקורה כאן, כאילו בדיאגרמות הזאת, שיש פה טוקנים, שאז יש לי את ה-latency שלי, ה-Q, ועוברים את המנגנון של ה-attention פה, יש לי עם ה-key וה-value של הטוקנים, אז אומר, רגע, בוא נתייחס אותו דבר לאימג' שלי, כי הרי מה קורה, אנחנו משתמשים למשל בקליפ, שהוא הרי יוצר אמבדינג של אותו מרחב, שהטקסט והתמונה נמצאים באותו מקום בסופו של דבר, כאילו בתוך המרחב, למה שאני לא עושה את אותו דבר לתמונת רפרנס שלי, נכניס אותה, נייצר פה בצד עוד איזשהו מנגנון attention, שהאטנשן פה זה יהיה כלפי האימג', כאילו עכשיו התמונה שאני מייצר, הלאטנט שנוצר לי, אז הוא בו זמנית עושה עבר attention גם עם הטוקנים, שהוא מקשיב להם מה לייצר, מצד שני הוא מקשיב עכשיו
לתמונה שלי גם, ואז הוא יודע להבין עכשיו איזה חלקים שם רלוונטיים לו שהוא יתאים להם, ואז פשוט עושים להם חיבור ביחד של הטנשנים האלה. וזה עובד ממש לא רע. הנה, אפשר לראות את זה למשל, פה אפשר לעשות את סטאקינג, למשל כאן, הנה, אפשר להכניס עכשיו לקחת את הפסל הזה עם ה-depth map הזה, אני שבר אותם ביחד, ואופ, אתה מקבל איזושהי באמת הדבקה כביכול של התמונה על ה-depth map הזה, כאילו קונדישנינג מאוד חזק, וזה מנגנון מאוד מגניב. ועכשיו אנחנו מגיעים למנגנון אחר שנקרא inversion, שפעם קודמת לא הסברתי אותו מספיק טוב, אני חושב שהבנתי את זה, אני אכנס טיפה יותר לעומק. אז אני אזכיר לכם שראיתם בהרצאה, מה שהתחיל גם את כל הנושא של מודל דיפוזיה, אחד המאמרים שהתחילו את זה שלנו, DDPM, של ה-Denoising Diffusion Probabilistic Models, שמה זה אומר בתכלס? תתארו רגע שנייה מהגרף הזה, ומה שאנחנו מתחילים בהתחלה, יש לנו תמונה x0, נקייה, הכלב הזה שיש לנו פה, ואסף ידבר איתכם על זה גם בהרצאה, אני לא אכנס פה לעומק של למה ואיך זה נכון, אבל מה אנחנו עושים בתכלס, אנחנו כל פעם מוסיפים לו רעשים קטנים, גאוסיאנים, בצעדים, בכל מיני טייסטמפס קטנים כאלה, עד שמגיעים בסוף ל-XT כזה, שהוא רעש גאוסיאני. וזה מה שנקרא התהליך ה-forward, שהוא fixed. ושוב, אני לא אכנס למה ואיך, אבל זה אומר בגדול, הנה, יש לנו פה את ההתפלגות הזו, שעכשיו שכל טיימסטמפ כזה, XT, הנה, מה שאנחנו רואים פה, שבהינתן, הקונדישן, בהינתן הטיימסטמפ הקודם, אז אומרים בנפנופי ידיים שזה, לא נפנופי ידיים, אומרים את זה בצורה מאוד ריגורוזית, שאני עכשיו אסביר בנפנופי ידיים, שזה בעצם, כמו לדגום מהתפלגות גאוסיאנית, שזאת היא התוחלת שלה, 1 מינוס בטא T, זה סקייג'ולינג כזה של היפרפרמטר, ועם וריאנס כזה של בטא T, שגם אפשרות לכתוב את זה בצורה סגורה יותר, שזה שוב מתכונות של גאוסיאנים, שפשוט אפשר לעשות להם סוג של סטאקינג כזה, ואז כל צעד שיש לנו זה כמו לקחת את x0, אם להכפיל אותו באיזשהו היפרפרמטר כזה, וגם, שוב פעם, להכפיל גם באיזשהו היפרפרמטר, עם פשוט רעש גאוסיאני כזה. אני לא נכנס עכשיו למה זה נכון ואיך, זה חלק של ההרצאה, אני רק מסביר מה זה בתכלס, כאילו, את ה-high level overview כזה. אז זה באמת ה-forward process. הרעיון של המודל הדיפוזיה האלה שאפשר בעצם ללמוד את ה-reverse, כאילו שלקחת עכשיו אני מתחיל איזשהו רעש גאוסיאני, ובשלבים טק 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 לחזור אחורה, עד שאתה חוזר למה שנקרא המניפולד של התמונות, כאילו לייצר חזרת תמונה שהיא נראית אמיתית. וזה מה שאנחנו רואים פה, המשוואה כאן של ה-p-תטא הזה, שעכשיו אומר, הנה זה גם השלב כאן, וזה גם מתחבר לגרף, שזה בעצם מה שקורה בפועל, מתחילים פה מ-xt, ואז זזים קדימה, ששוב, קוראים לזה reverse process, כי זה קצת בלבל, אבל זה מה שהמודל עושה, הוא מתחיל מאיזשהו xt, כל פעם דוגם xt רנדומלי, ועושה לו כל פעם שלב של denoising, עד שהוא מגיע ל-x0. שהרעיון שם אומרים שעכשיו שגם, הכותבים שם אמרו בגדול, שזה גם סוג של אפשר להגיד שזה גאוסיאני, בהינתן x-1, רק שהפעם, בניגוד לפה, אנחנו לא יודעים את התוחלת והשונות, לא נכנס לזה, למה בדיוק, למה, אבל אפשר, אם אתם רוצים לנפנוף ידיים לראות, כי אם אני מסתכל על החלק הזה שכאן, יש לי איזשהו xt-1, סליחה, יש לנו את ה-xt-1, אז ה-forward process, מה זה אומר? זה פשוט תזרוק לפה רעש וללכת לפה קדימה, אז אני לא צריך להבין שום דבר על העולם, זה יחסית קל. אבל בריברס, כשאני רוצה נגיד מפה, לחזור לכאן אחורה, לדעת איזה רעש להוריד, אז בגדול אומר שהמודל שלי צריך להבין משהו על העולם, על כל השרשרת שקרתה עד לכאן, מאוד בנפנוף הידיים. אז זה למה צריך איזשהו מודל, ולמה זה צריך שזה יתאמן. אז אומרים, אנחנו נלמד את התוחלת והשונות. עכשיו, עוד במאמר עצמו הם דיברו גם בעצם, בסופו של דבר הם עשו לזה עוד פירוק, אומרים בעצם לא צריך בכלל ללמוד את השונות, היא יכולה להיות קבועה, מאיזשהו סקייג'ל, איזשהו פרמטר כזה, והתוחלת, אני יכול גם לשנות אותה לעשות איזה ריפרמטריזציה, ופשוט ללמוד, כמו שאמרתי, את הרעש עצמו. זה בסופו של דבר מה שהמודלים לומדים, כאילו, הנה מה שאומרים כאן, diffusion model זה predict the noise, פשוט אומרים, עכשיו אני נותן לך איזשהו xt, ואיזה זמן אני נמצא, כאילו, את ה-xt עצמו, את הדוגמה הזאת שיש לי פה, באיזה זמן אני נמצא, אני מכניס את זה למודל, והוא ידע עכשיו בהינתן שני הדברים האלה, לעשות לי את הרעש הנכון, שיביא אותי בכיוון לעשות דינויזינג. עכשיו יותר מאוחר הגיע, עכשיו החבר'ה האלה שהוציאו את המאמר, שקוראים לו DDIM, שזה Denoising Diffusion Implicit Models, שגם שם יש הרבה מתמטיקה, מאוד כבד, הם אמרו הרבה משוואות שבסוף הגיעו לדריבציה הזאת, למשוואה הזאת המפחידה כאן,
שהיא פשוט אומרת בסופו של דבר שבזמן של מה שהמודל למד, ומה שאחר כך שאני עושה גם בשלב של הדינויזינג, זה מתפרק לדבר הזה, כאילו ש-xt מינוס 1, ושוב זה היפר פרמטר הזה פה, כפול כל הדבר הזה פה, שזה כאילו כביכול מה המודל חוזה כרגע שהוא ה-x0, ועוד הדבר הזה שזה אומר כאילו כיוון שאני צריך כדי להגיע ל-xt, ועוד איזה משהו פה, שזה סיגמה t ורעש רנדומלי. עכשיו זה משוואה, אני לא אכנס ללמה ואיך, אבל זה בגדול מה שהוא אומר עכשיו בשלבים האלה. והם אומרים במאמר פה שבעצם אם עכשיו יש לי סיגמה t, שזה היפר פרמטר שאפשר לבחור, אם הוא גדול מ-0, אז זה כמו DDPM שיש לנו, שזה אומר שהוא סטוכסטי. הכוונה פה שעכשיו אומר, אם אני עכשיו, יש לי איזה xt מסוים כלשהי, אם אני מריץ את זה פעם אחת, אני מגיע לאיזשהו xt מינוס 1, אני מריץ את הדבר הזה פעם אחת, כשסיגמה t גדול מ-0, אני אקבל איזשהו xt. אם אני אריץ את הדבר הזה פעם אחרת, כאילו, אז אני לא אקבל, אני לא אגלה לאותו xt, זה הסתברותי, יש פה, זה אלמנט של רנדומליות. ומרוב אמר שבעצם אפשר לעשות, אם אתה עושה סיגמה t שווה ל-0, אז כל הדבר הביטוי הזה, אפשר לקפל את זה למשוואה הזאת כאן, שמה שמיוחד בה זה שהיא דטרמיניסטית. שעכשיו xt מינוס 1, הוא נקבע אך ורק, בעצם, אפשר להגיד, מפרצה בהם רק לפי איזה xt אני נמצא וה-t שלי. שה-x0, הדבר הזה פה, זה כאן הוא גם פשוט תלוי ב-xt ו-t ועוד היפר פרמטרים. עכשיו, מה זה אומר, הדבר הזה? עכשיו, מה שניסיתי להציג מקודם, שעכשיו הדבר הזה הפיך. זאת אומרת, אם אני מתחיל עכשיו איזשהו xt, זה רעש, גאוסיאני שסתם דגמתי, אז ב-DDPM אני יכול פעם אחת לעשות את המסלול, להגיע לאיזשהו x0, פעם אחרת ל-x0 אחר. אבל ב-DDIM, שעכשיו שאני עושה את זה 0, אז זה הפיך. מ-xt אני יכול להגיע ל-x0, וגם תחת הנחות מסוימות אני יכול בחזרה לקבל את xt, למרות שלא בדיוק, שוב, לא משהו כאן, אבל הרעיון פה זה של דטרמיניסטי והפיך. ואז זה אומר שבעצם אני יכול להתחיל פה מ-x0, בשלב הראשון להזריק את x0 לכאן, לקבל את x1, ואז להמשיך עם הנוסחה הזאת כאן, לעשות איזו פרדיקציה ל-x0 לפי נוסחה שראיתי, ולחזור עד שאני מגיע בסוף ל-xt. אוקיי? וזה מה שקוראים לזה inversion, כאילו ההפיכות. והנה אפשר לראות את זה ממש פה, אז כאילו סתם דוגמה, אני התחלתי את זה גם, כמו שיצרתי עם איזושהי מחברת של Hugging Face, שומע טוטוריאל נחמד על מודלי דיפוזיה, המודלים האלה, אז פה התחלתי עם איזשהו x0, הריץ את ה-forward process, כאילו עם לא בדיוק forward, אני יכול עכשיו לקחת, סליחה, את הנוסחה הזאת, כמו שראיתי, ועכשיו כביכול לעשות את ה-forward כזה, לא ה-forward כמו שראינו מקודם עם רעש גאוסיאני, כי הוא לוקח את המודל שאימנתי כבר, ועכשיו אני עושה את ההפיכות הזאת, וזה מה שחשוב לשים לב, אני לא לוקח עכשיו איזה, לא מזריק רעש רנדומלי, אני לוקח את המודל שאימנתי כבר, שהוא יודע ב-xt מסוים, באיזה t, אז הוא יודע איזה רעש לתת, ואני מריץ את זה הפוך, מתחיל מזריק בהתחלה את x0, מקבל את זה, עד שאני מקבל חזרה xt, את הרנדומלי הזה, ואפשר לראות, עכשיו הנה, זה מחזיר אתכם קצת אחורה, גם לנקודה שדיברנו בתרגול קודם, יש את ה-classifier free guidance, אם אתם זוכרים בתרגול 8, טוב נדבר על זה עוד נקודה, אבל אפשר לראות שאם אני לוקח את זה עכשיו xt הזה, אני יכול לשחזר חזרה, הנה, יכול לשחזר חזרה את התמונה שיש לי, give or take, עדיין אם אתם תסתכלו בקרוב, יש פה קצת בעיה של שגיאות, אבל זה מה שנקרא the same guidance. למה בדיוק יש קצת שגיאות? אני לא נכנס לפה. ועכשיו, למה אני מביא בחזרה את הרעיון הזה שדיברנו על classifier free guidance? זה הרעיון שדיברנו, שמי הראה לכם בתרגול הקודם, שבעצם אני רוצה לגרום למודל להקשיב לאיזשהו פרומפט. ומה היה הרעיון שם? שאני עכשיו את הרעש, בכל שלב מסוים, יש לי את הרעש שאני חוזה, אני יכול פעם אחת לקחת את הרעש, בלי שאני נותן לו איזשהו פרומפט, ופעם אחרת, אני יכול להריץ עכשיו כשאני נותן לו את הפרומפט, שזה ה-EC הזה, כמו למשל פה, photograph of a puppy on grass, זה מנגנון שגם היום משתמשים בו במודלים, ומה שקורה בסופו של דבר, אני יכול לקחת את ההפרש בין הפרומפט עם הגיידנס, בין הארור עם הפרומפט לבין הארור בלי הפרומפט, וזה בעצם מראה לי כאילו הכיוון לאיפה אני צריך לזוז במרחב, כדי להקשיב לפרומפט שיש לי. זה מה שעמית הראה לכם בפעם קודמת, אבל אם אני מוסיף את זה עכשיו לרעש, אני מוסיף את זה לרעש שלי בלי פרומפט, אז אני יכול פשוט לקחת, כן, נעשה בהתחלה מקבל איזושהי תמונה, מקבל איזה לטנט כזה,
ואז אני יכול לזוז בכיוון שאני רוצה שמקשיב בעצם שמקשיב לפרומפט, שה-W זה אומר כמה אני רוצה להקשיב לפרומפט. עכשיו, אם אני שם W שווה 1, אז אני מקבל את ה-EC, שזה רק הפרומפט כזה. זאת אומרת, הנה פה למשל, הכנסתי לו בהתחלה את התמונה הזאת, עם הפרומפט הזה, photograph of a puppy on a grass, הגעתי ל-XT, ועכשיו אם אני עושה את התהליך ההפוך הזה, עם אותו פרומפט, אותו W, אז אני מקבל חזרה reconstruction. עכשיו אני אומר פה, אני מציג פה משהו שנקרא the pivot, וזה מה שאני מציג זה כבר הכנה לשקף הבא, כי אם עכשיו אני לוקח לצורך העניין את הרעש הזה, את ה-XT הזה, אז Classified Tree Guidance הוא מתייחס לזה, הוא אומר, יש לך רעש רנדומלי כבר קיים, סתם דוגמה, ככה אתה עושה, ואם אתה עכשיו נותן לו פרומפט עם ה-W הזה, הוא יקשיב להנחיה שלך. אבל אם אני עושה את זה as is, עכשיו למה שקיבלתי מהתמונה המקורית, על ה-XT הזה שהתקבל לנו תמונה מקורית, ואני לוקח את אותו פרומפט שיש לי, את הפוטוגרף של פאפי, אבל אני עכשיו נותן לו W חזק, שאומר תקשיב להנחיה הזאת, אני לא מקבל חזרה את הכלב הזה, אני מקבל משהו אחר. הוא מקשיב לרעיון הזה של cute puppy on a grass, ואני לא רוצה את זה, כי הקטע הזה בדיוק אני עכשיו, למה אני לא רוצה את זה? כי אני רוצה עכשיו להשתמש בזה, יכול להיות שיהיה לי לערוך את התמונה. כאילו כל מה שהראיתי עכשיו, ה-inversion הזה, זה כאילו חלק ממנגנון, שאני רוצה עכשיו לקחת את הכלב הזה, ולהגיד לו, תשנה לי את הכלב, תעשה לי חתול, תעשה אותו כחול, או whatever. וזה בדיוק הרעיון פה, כאילו הבעיה, הפרמטר הזה של 7.5 זה איזשהו היפר פרמטר שנמצא ניסויית, שזה מה שאנחנו צריכים בשביל עריכה של תמונות. ובעיה שאם אני שם את זה, אז יש איזשהו דריפט, אני לא חוזר חזרה לאפס, אני הולך למשהו אחר לגמרי, וזה הורס לי בכלל את כל התמונה שהייתה לי. אז המאמר הבא שאני דרך לדבר עליו, שקוראים לזה null text inversion, הוא מתקן את זה. שזה עכשיו, זה null text inversion, שזה מאמר נחמד שהוציאו חבר'ה פה מהארץ, מתל אביב, שהם אמרו את הדבר הנחמד, לא דבר נחמד, אבל את הרעיון המגניב הבא. אז זה כבר אתם מכירים. יש לי את התמונה, נגיד, אינפוטים של איזשהו תינוק, את ה-Z0 הזה, אני עושה את התהליך קדימה עם ה-DDN inversion הזה, כמו שאמרתי לכם, לא את התהליך קדימה, את התהליך של הרשע, עד שאני מגיע ל-XT. וכמו שאמרתי לכם עם הכלב, אם עכשיו אני נותן לו, אני אומר לו עכשיו, Classified Tree Guidance, אני נותן לו W7.5, אז הוא בכלל עושה לי איזה דריפט, מגיע לאיזה משהו פה, הוא מקבל את הדבר הזה. וזה לא טוב לי. אז הם אמרו דבר יותר נחמד. עכשיו יש לנו פה, בהתחלה, את ה-ZT הזה, איפה שאני מתחיל, ויש לי את הפרומפט הזה, שזה כאילו הפרומפט התחלתי, אז הוא נכנס בהתחלה דיפיוז'ן מודל, כמו שאנחנו מכירים את זה, ומחזיר לי חזרה את הרעש. ועכשיו אומרים, ויש לי עכשיו את ה-null text, שזה ב-Classified Tree Guidance, שהוא מתחבר עוד שאני אגיע לחלק הזה כאן, והוא מתחבר בחזרה עם האפסילון 0, ויש את האפסילון המורעש הזה, שזה חזרה למשוואה הזאת כאן, לא חידשתי כלום, בדבר הזה פה. זה מה שהם מראים כאן, שהוא לוקח עכשיו, הוא לוקח בהתחלה משהו שעם הפרומפט, ופעם אחת עם ה-null text. אבל מה הם אומרים עכשיו? ה-null text הזה שיש לי, הדבר הזה, יש לו איזשהו embedding, אני הרי מכניס את זה למודל, ככה בנינו את הקלאסיפייר הזה, והוא יוצר איזה embedding כלשהו, שהוא אומר לו, זה ה-null text. ואומרים, בוא בעצם, רעיון כמו שראיתם אולי, אולי אתם ראיתם את זה כמו ב-adversarial attacks, שבעצם בוא נעשה tuning ל-embedding שיש לי, מה שהקליפ מוציא לי, שזה מה שעכשיו נכנסתי ל-diffusion model, כדי לגרום לזה שבסופו של דבר, שהמסלול הזה, שאם עכשיו אני עושה את ה-guidance שיש לי, שהוא מתקרב חזרה לפה, אז יש לי את המסלול ההפיך. כאילו בסופו של דבר, שרוצים שה-ZT יהיה בחזרה, כאילו ואז אומרים בוא נעשה טיונינג כאילו לדבר הזה, כי זה אני יכול לשחק. המודל עצמו הוא נשאר קפוא, הוא לא זז, אני לא משנה שום דבר, על האמבדינג הזה אני משנה אותם. כל שלב, כאילו עכשיו את האמבדינג של זה, האמבדינג שיצר את זה, האמבדינג שיצר את זה, האמבדינג של זה, כל ה-50 האלה, אני מאמן אותם, כך שיוצא שאם אני עכשיו דוחף אותם למודל, הוא מחזיר לי חזרה את הטראג'קטורי הזה שאני רוצה, תחת W7.5. ועכשיו למה הם רוצים לעשות את זה? כאילו הנה, דרך אגב, רואים את זה בסופו של דבר, של הנה, הם מצליחים לקבל את האינברז'ן, עכשיו את התמונה הזאת של התינוק, עם ה-W7.5, עכשיו זה, מה זה נותן להם? כי זה עכשיו, אפשר להגיד שזה בעצם, כאילו התחלתי עם איזשהו רעש רנדומלי, Z0, נתתי לו הנחיה, תייצר לי תינוק עם חולצה כחולה, שוכב על ספה,
והוא יוצר את התמונה הזאת, כאילו זה, כאילו גורם לזה לראות שכאילו מבחינת המודל, זה כאילו התחלתי עם איזה רעש גאוסיאני רנדומלי, ועשיתי classify free guidance וקיבלתי את התמונה הזאת, האמיתית, שזה בטוח התמונה שיש לי, וזה החלק של ה-inversion. עכשיו, למה הם משתמשים בדבר הזה? כי יש להם שיטה אחרת שעכשיו נותן לה רק במין אזכור קצר, הם יכולים להשתמש בשיטה שקוראים לה prompt to prompt, וזה משהו מאוד נחמד, שנגיד לקחת, הנה, פה תמונה שהם סינתזו, והם משחקים עכשיו עם ה-cross attention, והם אפשר לראות שם באמת שבאיזושהי צורה אפשר באמת, מנגנון של ה-attenuation, של ה-attention, שבאמת כאילו, אם אתם רואים פה בר, המילה בר בפרומפט שיש לנו, אז באמת הוא מתחבר, אז רואים פה זה היטמאפ כזה שנדלק, ואז הוא יודע, אוקיי, זה באמת דוב, או watches, כאילו, הוא ברור שזה מסתכל, ועל העיניים שלו נדלקות, וברד, זה משהו ממש נחמד, ואז אפשר לראות את הקשר הזה שהמודל מצליח להבין בין מה למה, בין החלקים השונים לתמונה למילים, הם הראו את זה גם במאמר, שזה כאילו גם לא משנה באיזה טיימסטמפ, זה כאילו בשלבים מאוד מקדמים של טיימסטמפס, אז זה כבר קיים, נגיד יש פה זה של הבר, זה יכול להיות גם בשלבים, נגיד טיימסטמפ אחד, הוא כבר שם לב. ולמה הם משתמשים בזה עכשיו? כי הם עושים סוג של הדבקה עם ה-attention הזה, שיש להם עם ה-cross attention הזה, שהם יכולים להחליף מילים. עכשיו נגיד במקום בר, אז הם יוכלו להכניס פה חתול, אבל עדיין רוצים לשמור על המבנה הכללי של התמונה, אז הם ידביקו את ה-attention הזה חזרה, עד שהפעם הם ייקחו עוד איזשהו משהו עם חתול, הם משאיר את זה מאוד וייג, רק תזכרו שזה איזושהי דרך כזה לקחת איזשהו פרומפט, ושאתה יכול לערוך אותו בצורה שהיא תהיה faithful לאמיתי, והשיטה הזאת עבדה על תמונות מסונתזות, אז זה למה היינו צריכים את כל הדרך הזה של ה-null text, שאז בסופו של דבר, מבחינת המודל, מה שהוא מקבל, התמונה הזאת, זה כאילו קיבלנו אותו מאיזו תמונה מסונתזת עם ה-classify free guidance, כי אז עכשיו הם יכולים להחליף את זה, ולשנות, והנה זה התוצאות שאנחנו רואים, אז למשל יש את התמונה input, עכשיו אני יכול להחליף תחת כל ה-inversion, וה-prompt to prompt הזה להגיד blonde baby, הופ, הוא שינה את זה, וגם עכשיו פה אפשר לעשות floral shirt, אתם רואים, פה זו שיטה מאוד חזקה לעריכת תמונות, שזה גם זה יצא ב-22, אבל זה ממש עבד ממש יפה, אתם יכולים לראות פה, הוא עדיין שמר, כמו שנקרא, על הקונטקסט הכללי, והוא לא הרס לגמרי את התמונה, כאילו כמו שלמשל, אם היינו עושים את זה פה עם הכלב, שאמרנו לו, cute photograph of a puppy on the grass. אז זה גם שיטה מאוד מגניבה נחמדה. עכשיו שיטה אחרת, אם אנחנו מדברים על inversions, אז יש אותו רעיון, של לעשות inversion, כאילו, לעשות invert לאיזשהו קונספט, רעיון, לא לתמונה, לוקטור, כאילו לאיזשהו טקסט. מה הכוונה? אני חושב פה את הדבר הזה, זה תמונות. עכשיו אני מכניס את זה למודל שלי, עכשיו עם הקליק וכל זה, הוא דוחק את זה, יש לו embedding space שם. אז עכשיו אני אומר בעצם, אני צריך עכשיו איזשהו embedding חדש, זה משהו חדש, יש לי פה איזו מילה כזאת, S, whatever, שהמודל בכי לא ראה, ויש לו embedding חדש לגמרי. לא כמה ווקאבילרי שלו, הוא לא מכיר את זה, יש לו, בדרך כלל המודלים האלה יש להם איזושהי, וכל האנקודרים יש להם איזשהו מילון כזה, שאומר, הנה, המילה הזאת, אז הטוקן הזה, אז זה האמבדינג שלו. אז אין לו כזה, ועכשיו אני עושה איזשהו תהליך של אימון כזה, פיין טיונינג כזה לאמבדינג לדבר הזה, שבסוף אם הדבר הזה פה עם הרעש, שבסוף הדבר שאני רוצה שהאמבדינג של הוקטור הזה יהיה כמה שיותר קרוב לתמונות האלה שיש לי כאן. ואז מה שיוצא בסוף שהמודל שיש לי כבר הבין עכשיו שהדבר הזה, ה-S כוכבית תחתונה, זה קוראים לזה, זה לא S פריים, ה-S כוכבית תחתונה הזה, הוא בעצם מייצג את הדבר הזה. ואז פה אני יכול פשוט להגיד לו, לתת לזה פרומפטים, תייצר לי איזה אויל פיינטינג של זה, או תייצר לי אלמי סיטינג on a same, דרך אגב, הנה, אלמו זה דוגמה אולי טובה, שהמודל כנראה שיתאמן, באיזשהו שלב, יכול להיות שהוא לא הכיר את אלמו, אז אפשר לעשות אותו עיקרון, כאילו, במקום לשים את התמונה הזאת פה, לזרוק תמונות של אלמו, ולהגיד, זה קוראים לו אלמו, כאילו, זה העיקרון פה, ואז אפשר, נגיד, פה למשל פה עם התמונות של החתול הזה, וזה כאילו סוג של inversion של היפוך ל-embedding space של הטקסט. ושוב, המודל פה נשאר קפוא, הדבר היחידי שאנחנו מאמנים זה רק ה-embedding הזה, כמו בדברסריאל הטקסט, כמו שראינו מקודם, וזה עכשיו פר תמונה, כאילו, אני חייב לציין, זה לא חושב שאני אימנתי נגיד פעם איזה אינסטנס אחד, אימנתי אותו לפה, אז כאילו, עכשיו שאני עושה כאן, אז זה מקרה אחר לגמרי, הם לא קשורים, לא מכירים אחד את השני. אוקיי, עכשיו,
אני עשיתי ספוילר כזה שאני עירבתי קצת מקודם של אדיטינג ואינברז'ן, פשוט זה לא לי דרך להכניס את זה ביחד נחמד. אם מדברים מקודם על כשהראיתי פה על null text inversion, אבל פשוט זה המקור של זה, אבל עכשיו כשנדבר פה על אדיטינג, באמת זה כדאי שאני רוצה לערוך את התמונה, אז עוד שיטה מאוד נפוצה שהייתה, יותר פשוטה, הרבה יותר פשוטה ממה שלנו מקודם, שקוראים לזה SD-Edit, זאת אומרת, בואו נפעיל עכשיו את ה-forward step, ניקח איזושהי תמונה, סתם, שנגיד, אני יכול להגיד, הנה פה, אני קשקשתי משהו ביד, או איזו תמונה של בן אנוש, ונרעיש אותו עד איזשהו טיימסטמפ שאני רוצה, עד איזשהו T0 שאני מגדיר, שאני מחליט, ואז אני מריץ את זה חזרה לעשות את זה דינויזינג, תחת איזשהו פרומפט שאני רוצה. עכשיו, מה זה גורם בפועל?